שלום, אני אלה ונדל, אני נטורופתית, יש לי קליניקה לטיפול בחולי סרטן. אני ממליצה על ג'וס פלוס בגלל שזה הבסיס של כל התוספי תזונה שאני ממליצה בקליניקה. אני כבר יש לי ניסיון משהו כמו שנתיים ממוצר. פירות יער זה האנטי-אוקסידנט הכי טוב שיש היום בשוק, וכל חולי סרטן שמגיע אליי לקליניקה לא יוצא בלי ערכה של ג'וס פלוס.